וזה כזה מעצבן תיקון העניין הזה של הריאליטי בזמן האחרון. אתה יודע, הם תופסים את המסך, הם תופסים משבצות באמת, שנייה, אני חייב לסיים עם זה, בסדר? כמו שאני חייב להגיד. שפוך, שפוך. קובע ריאליטי, כאן קוראים כוכבים, באמת הם כוכבים. נכנסים לכל מיני מקומות, ודעת, אנשים לומדים משחק, לומדים קריינות, חדשות, תקשורת, קולנוע, ובסוף אתה יודע, אנשים מהריאליטי. למה? מבאס. זה מבאס. גם ליאור דיין כבר יודע שערוץ 24 משמש בשנים האחרונות כמחנה הפליטים הלא רשמי של זוכה האח הגדול לדורותיו. קוטי מהעונה השלישית, בילה כאן אחרי השחרור. שהוא שומע. אז מה עכשיו, את כמו אמא שאני בן 30, עוד לא התחתנת, נו מה? גם הווינר של העונה השנייה היה פה, ועכשיו הוא חוזר לקדנציה נוספת יחד עם המיליונרית של עונה 5. את זה שאני בעצם פסה כבר ואני גאה בזה. אתה לא פסה, די עם זה כבר. נו, תמשיכי. אתה לא פסה, אתה הכי אין. ויש כמובן גם את ליאור דיין, שהוא כוכב שהגיע בכלל מעולם אחר. 4 שנים, 236 ימים, 22 שעות ו-10 דקות. זה הזמן שאני נקי וחופשי מסמים. דיין, שללא ספק מתבלט מעל כולם בעונה הזאת של מחוברים, החליף את המצלמה הביתית במצלמות האולפן, אבל לא בטוח שהוא לגמרי מבין מה לו ולתוכנית הזו או בכלל הערוץ הזה. אני אגיד לך מה צריך לשפר, חייבים לשפר את הקליפים. הקליפים היו בשביליים נוראים. איזה שירים בא לך? בא לי שירים, תשמע, דודו אהרון, גועל נפש. להוציא, לא אוהב את הזמר הזה, לא אוהב גם את הקליפ הזה. בוא, אני חייב שתסביר איך הגעת לערוץ 24, איך זה קרה? שאלה טובה, אני לא בטוח שיש לי תשובה עליה. כן, זה הצהרה, נכון? כאילו, אם אתה מגיע מתישהו לערוץ 24, זה אומר עליך משהו. זה שונה מאם נניח הגעת לערוץ אחר. כמה רגעים לפני שתוכנית הבכורה יוצאת לדרך, המגיש הרגיש לא התייחס לענייני פזם ודאג שדיין הצעיר ירגיש כמו בבית. אני חושב שזאת גאווה לערוץ. לעם ישראל. אני כאילו התקבלתי לארסנל. גם לצהל, גם לצהל. אמיתי עכשיו? אחד האנשים היותר מעניינים, מוכשרים, שאני חושב שזה שהוא בא לפה, זה עושה כבוד לנו, וכמובן, מאמין שגם אתה מרגיש ככה, נכון? האמת היא זה לגמרי. האמת היא, מה? אתה, תראה, יש לי הרגשה שזה ייגמר רע מאוד, השידורים האלה. רגע, התחלתם לעבוד על הבונדינג ביניכם? לא, זה פשוט קרה טבעי. ימי כיף במימדיון, כן. כן? ימי כיף במימדיון. ימית אלפיים. אתם בטח חושבים שזה השיא בסיפור האהבה הרטוב הזה, אז חכו, כי מיד מגיע עוד. לאבא שלי יש מה להגיד כמעט על כל בן אדם בטלוויזיה. הוא פעם אחת התארח בדיבור שהיה בערוץ 2 עם אלירז, הוא מתקשר אליי אחר כך, אומר לי, בוא נה, תקשיב, אלירז הזה? בן אדם מדהים. איזה מראיין, איזה זה, ואני רגיש שהוא מתקשר, תקשיב, זה זבל בן זונה. הוא פשוט מת על אלירז, נשבע לך. די, ליאור, אני מתקש. אני הכי אמיתי בעולם. זה לא מתאים. איזה כך. מה, אני לא נמצאת בעניינים? תמיד את העקבים, תחזרי לדבר איתך. אם אלירז הוא הסוכר וליאור הוא המלח, אז ברור לגמרי מי מכניסה את הפלפל. טהוניה. אני שונאת לשמוע את המשפטים המפורסמים האלה. תראי, זה לא כי הוא יחמיד. היום פורסם גם שטהוניה נבחרה לדבב פרסומת חדשה לשוקולד. הפעם שעברה שקראו לה שוקו, היא לא כל כך אהבת על הרעיון. טוב, לא, תראה. במסגרת הפאנל הזה, זה נורא זורם בצחוקים וכאלה. אנחנו שלישייה מאוד מוזרה, שמתי לב. שלישה מאוד מוזרה, משונה. כן. נכון? תראה, זה לבן, מוקה ושוקו. נכון. אנחנו יכולים שלישיית מנגו, שוקו, בננה, איך זה שלישיית? מנגו, בננה ומלון. דבש! דבש! רגילה, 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 רגילה